טוב. בוקר טוב. מה קרה? עוד פעם נכשל באודישן. לא, אני בדיאטה. בטח, איך לא ראיתי? אני בקבוצה לאכלנים כפייתיים. זה מה שהם אוכלים כל היום. זה לתפקיד. אני חייבת לעלות קצת לפני שאני יורדת. באיזה תפקיד? זה לתפקיד של מעלית? אני חייבת לראות תוצאות, אחרת אני נשברת מיד. אתה מכיר אותי. תפסיקי לדבר שטויות, שירי. את לא צריכה דיאטה לתפקיד הזה. זה טוויגי. מה, טוויגי? הולכים לעשות סרט על החיים של טוויגי, ואני נורא רוצה את התפקיד. אז צדקתי, את לא צריכה דיאטה לתפקיד הזה. את צריכה מכבש. צחקתי, סתם. את נראית מצוין. באמת? כן, באמת. אתה לא מבין בזה. טוב, אולי אני הומו, אבל אני לא עיוור. כשאני מגיע ב-12 בלילה, ואני רואה אותך בכותונת הזאת, אני... אתה? כלום. תעזבי את זה. רוני, בוא רגע, באיזה שעה זה קורה בדיוק? תעזבי את זה, את יכולה ללכת מתי שאת רוצה עם מה שאת רוצה, אוקיי? אבל בערך ב-12:15, כשאני רואה אותך בכותונת הסגלגלה שלך. שירי, תשמעי רגע, אני רציתי... שירי, תשמעי רגע, אני רציתי לדבר איתך על משהו. קצר. את יודעת שהייתי אתמול בפאב. יופי. כן. ואת יודעת כמה זמן אני לא... זאת אומרת, רציתי לדעת מה את חושבת אם מישהו... רוני, אם זאת הולכת להיות שיחת נפש, אני ממש לא יכולה, כי אני נורא ממהרת, בסדר? אבל אני מבטיחה לך שפעם אנחנו... כן. למה לא? אפשר לדחות את זה למועד אחר. בוקר טוב ישראל, אהלן, מה שלומך? תשמע, אני מחכה למישהו. יופי, אז אתה עובד בבית היום? לא, זאת לא עבודה. הבנתי, בסדר, אני לא אפריע, אני אשב לי בצד. מנשה, אני מחכה למישהו. מישהו? מישהו. אתה מחכה למישהו כמו שמישהו מחכה למישהי? לא, אני מחכה למישהו כמו שמישהו מחכה למישהו. יו, מה אתה אומר? מה, זו פעם ראשונה ששמעת שאני... לא, חלילה לי, אני ידעתי, אני רק לא חשבתי זאת אומרת, אף פעם לא ראיתי מישהו אתה יודע. מה, אתה חשבת שהומואים עושים את זה בהתכתבות? לא, מה פתאום, לא יודע, אין לי מושג. תגיד לי, איך זה אצלכם? רוני, זה כמו אצלנו? מה הנוהל? רגע, יושבים, מדברים, אתה מציע קפה, נכון? אתה שם קצת מוזיקה, נכון? כן. ואז אתה מתקרב לאט, ואז... ואת השאר אל תגיד לי, אני מעדיף לא לדעת. לא, אתה יכול להיכנס לחדר של שירי, אתה יכול לצאת משם. לא, מה קרה לך? הגזמת? מה פתאום? זה לא יפריע לכם? איך אני נראה? מה? איך אתה... מצוין, יופי. כן! שלום. שלום רב. סליחה, תראה, אני לא ידעתי שהוא מחכה למישהו. אני מתכוון, אין לי שום בעיה עם מישהו שמחכה למישהו. למרות שאני מישהו שמחכה למישהי, כן? אבל גם בזה אני לא משהו. באמת, ברצינות, מאז שעברתי למקום הזה, אני לא ראיתי אף אחד. מתי עברת? לפני 6 חודשים. חצי שנה לא היה לך גבר? כן. תשמע, אני קבור כל היום במשרד, בערב אני מוצא את עצמי שאני מבלה בבית כל הזמן. יכול להיות שזה בגלל השותפה שלך, אתה מדבר עליה הרבה. בגלל שירי? לא. תשמע, אנחנו חברים מאוד טובים, מאוד טובים, והיא מאוד אינטליגנטית ונורא מצחיקה, אבל לא בגלל שירי, לא. אני שמח שלפחות מצאת זמן להכיר אותי. כן, גם אני גם מאוד שמח. אני אגיד לך מה, שירי צריכה להגיע לפה עוד מעט, ואני פשוט עוד לא סיפרתי לה. היא לא יודעת שאתה... לא, זה היא יודעת, זה בטח. זה הדבר הראשון שסיפר. אתה הגבר הזר הראשון שמגיע לבית הזה. הזר הראשון שמגיע לבית הזה. אז אני מרגיש חובה לספר לה. אז אתה רוצה שאני אלך? לא, באמת שלא. ממש לא. אני אגיד לך מה, אנחנו נצא יחד, ויותר מאוחר כשהיא תחזור, אז אנחנו יחד, אני אחזור קודם, אחר כך אתה טיפול יותר מאוחר תחזור. אתה מוכן לחזור על זה? מי זה? מי חוזר? עוד חוזר. אהלן, מה העניינים? עשית טובה, תחזיק לי את זה.
תאמינו לי, הרגליים שלי הורגות אותי, שורפות לי אש. 3 אוטובוסים לקח לי לבוא לפה. ועוד מהמושב הלכתי ברגל עד הצומת שעה חיכיתי עד שמישהו לקח אותי טרמפ לתחנה מרכזית. בוא'נה, איזה תחנה מרכזית עשו, אה? לא ידעתי מאיפה נכנסים, מאיפה יוצאים, איזה בלגן. תסלחי לי רגע, אנחנו מכירים? לא, למה שנכיר? אותך אני מכירה. רגע, איך קוראים לך? דוד, דני, דורי, דדה משהו? דורון. וואלה, דורון, נכון. אתה צילמת את הילדים של האחות שלי 10 בבר מצווה. בואנה, אחי, איזה תמונות יפות יצאו לך? 10. תגיד, איך אתה מתלבש? מה זה השקט הזה? מה, אתה הומו? כן. יאללה, יחד, בדרן. זה טוב. טוב, אפשר להיכנס, נכון? טוב, אני אזוז. בוא נשמע. מה? נהיה בקשר, אה? בטח. רוני. מה? בוא שנייה. בוא שנייה. תשמע, לא נעים לי להגיד לך, אבל תיזהר ממנו, אני מכירה אותו. הוא הומו. טוב שאת אומרת לי. עכשיו, אני יכול לשאול אותך שאלה קטנה כזאת, שטותית, כזה כאילו... מי את? מה, שירי לא סיפרה לך? לא. וואי, שוכחת הכל, זאת כמו בצבא. מה, הייתם יחד בצבא? מה זה היינו? כמו החיות. היא לא הייתה עוברת קורס מקיות בלעדיי. את כל העליות, אני סחבתי אותה על הגב. ושירי, בלי עין הרע שתהיה בריאה, לא קלה, אתה יודע. שירי הייתה מוקית בצבא. מה זה מקית של בנים? אנחנו היינו קורעות להם את הצורה. תאמיני, מתגעגעת לימים האלה, יא בבא, אורלי. אני רוני. נעים מאוד, אורלי. נעים מאוד המפקדת, בשבילך. סתם, צחקתי איתך. טוב, אני מבינה ששירי לא סיפרה לך, אבל הזמינה אותי. רק לכמה ימים עד שאני אתארגן קצת בעזרת השם. כמה ימים? תגיד, נשמע עם חמים? כן. אז אני מתה להתקלח, מה זה מסריחה אש. תשמע, הייתי מתה לפטפט איתך קצת, אבל אני חייבת ללכת לחנות לקנות חמצן לשיער. נראה לך שבלונד יתאים לי? בלונד? כן. בלונד? כן. כן, זה טוב לקונטרסט. קונטרסט, אלק. מוצא חן בעיניי אתה. סחטן. יש לך אולי דורדורנט? כן. ספרה, תביא לי. בתוך ורוני, באש. טוב, לא משנה. פרה באש. וירדתי 200 גרם! הידד מרדכי. פרלה, שתפי אותנו בבקשה. היי, קוראים לי פרלה ואני אכלנית כפייתית. היי, פרלה. שירי, את לא רוצה לתמוך בפרלה? בטח שאני רוצה, אני פשוט עוד חדשה פה, אז אני לא כך הבנתי איך זה הולך. היי, פרלה. כשרק הגעתי, הייתי כפייתית בהכל. באוכל, ניקיון, סדר, דיוק. הכל אצלי היה באובססיה. סליחה, פשוט אצלי זה ממש הפוך, אני נורא בלגניסטית. אנחנו לא נוהגים לקטוע אנשים באמצע הדברים שלהם. אני מרגישה שעשיתי צעד גדול בחיים שלי. הבית הפוך, אני מאחרת לכל הפגישות שלי. שמת לב איך הגעתי היום ב10 דקות איחור? וגם לא התקלחתי 3 ימים. הידד פרלה. שירי, הגענו אלייך. בבקשה. טוב, אז אני רציתי לדבר על זה תגידי לנו קודם איך קוראים לך. אבל את הרגע אמרת. מתקבלת? שירי, תנסי שוב. סליחה. אצלנו לא מתנצלים. סליחה. כלום. שירי, אנחנו כולנו איתך. תודה, זה נורא נחמד מצדכם. תודה. טוב, קוראים לי שירי, ואני רציתי לדבר על זה ואת? שחקנית. לא. בת 27? את אכלנית, כפייתית. טוב, לא בדיוק כפייתית, יש דברים שאני אוהבת לאכול, אבל זה... חצי הדרך להצלחה זה להודות במה שאת. תנסי שוב. תראה, אני ממש מבינה אותה. גם אני בהתחלה הכחשתי והתנגדתי. אבל עכשיו אני אחרת, תראו לאן הגעתי.
בית תיקון להקשב. 2, 3, הקשב! מה קרה לך? שום דבר המפקדת. אני לא עשיתי כלום המפקדת, אני נשבע לך המפקדת. רק תוציא אותי שבת המפקדת, בבקשה. אורלי, אני לא מאמינה. פעם הבאה שאת מתכננת להזמין חברות מהצבא הביתה, כדאי שתודיעי לי על זה קודם, אוקיי? את מי הזמנתי הביתה? את מי הזמנת הביתה? רק לכמה ימים, אני נשבעת, אני אסתדר. אני לא מאמינה, אני פגשתי אותה ברחוב אחרי 8 שנים שלא ראיתי אותה. אתה יודע איך זה, מה העניינים, מה נשמע, תקפצי פעם. איזה קפצה? פעם. מה זה בשקית? איזה שקית? מה זאת אומרת על השקית? השקית הזאת. זאת. כלום. מה זאת אומרת כלום? שום דבר. תראי לי מה יש בשקית. לא. תראי מה הולך לך פה. מה? רוני, די. זה לא רוני. תראי לי. לא. טוב. יואו, אני לא מאמין. אין לי כותנות, מה אתה רוצה? אני לא יכולה לישון. אפילו שלא 12:15, תשימי אחת. אתה מוכן רגע לעזוב את הכותנות? יש לי בעיה רצינית פה, בסדר? איזה בעיה רצינית, בחיי. חברה מזמן הצבא הגיעה אלייך לישון, אז תישאר פה כמה ימים וגמרנו. חברה? אתה לא מכיר אותה. אתה לא מבין, היא תשתלט לנו על החיים, היא תארגן לנו את הבית מחדש, היא תשטוף את הבלטות עד שהם יישחקו. חסר לנו שהיא תציע לנו לבשל. אתה יודע איך היא מבשלת? לא. אחרי שהייתי תואמת את מה שהיא בשלה, הייתי טורפת קופסת לוף. אני מקים מילוך, מה אנחנו עושים? אני הולכת להגיד לה בצורה חד משמעית וברורה שהיא לא הולכת לגור כאן. אני לא סובלת אותה. אורלי! מתוקה! שירי כפרה! מי שולט פה? לא גבה! מי שולט פה? לא גבה! לא שמענו! לא גבה! לא! יש! אל תגידו לי, בטח הייתם בפלוגה ו'. מאיפה אתה יודע? שירי, בסדר. איזה מתוקה, יאללה. אז מה את מספרת? אוקיי, הבנתי את הפרק. מספרת. אוקיי, הבנתי את הפרינציפ. אני אתן לכם לערוך את שיחת הנפש שלכם לבד. אני פשוט הולך לגור אצל מנשה. יש לכם בטח הרבה להשלים. יש לה גם לנו איזה שיחה קטנה. שוחרר. צ'או, פלוגבה, מה שמענו פלוגבה, לא ראינו פלוגבה, מה קורה, פלוגבה. בואי, כפרה, שבי. תשמעי, אורלי, אני צריכה להגיד לך משהו, בסדר? עלי דרגה מאז הצבא, אה? נחמד הרוני הזה, סטייל עוונטה, קונטרסט, המיור. הוא הומו. ירד דרגה. מה את מדברת, הומו? אבל ישר קלטתי, איך שראיתי איך שהוא מתלבש, אמרתי הומו. תקשיבי, אורלי, מה קרה לך? גם שחקנית וגם הומו? איך תתחתני? אני חייבת להגיד לך, את לא יכולה... את לא צריכת לרדת מאז הצבא, חבל, תאמיני לי, יש לך פרצוף יפה. למה את לא צובעת את השיער קצת? זה יפתח לך את הפרצוף, יזרוק לך אור לפנים, תאמיני לי. תתביישי לך ככה שחקניות הולכות. איך שאני מסדרת אותך, תפקיד ראשי בבימה את קבלי, תאמיני לי, שירי. בואי נעשה לך פסים בשיער, מה אכפת לך? תשמעי, אני נורא שמחתי לפגוש אותך ברחוב, באמת, אבל כשאני אמרתי תקפצי, אני התכוונתי תגידי, מה עם הבחור ההוא שיצאתי איתו? אז זה שהיה מטורף על מכוניות, ניסי משהו? מה קרה? קרה לו משהו? לא קרה, אבל יקרה. אני כזה עזב אותי יום לפני החתונה. הכל היה לנו כבר, היה לנו אולם, מוזמנים, סמלה, אפילו כמה צ'קים קיבלנו. הוציא אותם על המכונית. אני נורא מצטערת, אני לא ידעתי, 8 שנים משך אותי ישיר, 8 שנים. למה שיתחתן איתי? הוא נשוי למכונית שלו. אז מה תעשי? מה תעשי? אל תדאגי, אני כבר עשיתי. שוב פי. פילחתי לו. אני חשבתי שאתם כבר לא בקשר. אנחנו לא, אבל אני בקשר עם המכונית שלו. ככה עזב אותי. אין לי מי שידאג לי, אין לי איפה לגור. את יכולה לגור פה. תעזבי, לא נעים. טוב. בסדר, אבל רק לכמה ימים, טוב? יש לי 2 כרטיסים למסיבה של בילי קסטוריאנו. תתפלא, איך שלא יהיה.
אבל איך שלא יהיה, אני רוצה ללכת איתך למסיבה הזאת, בסדר? טוב, אז צלצל לה שאתה מגיע. ביי. אוי, אלוהים, מה זה הדבר הזה? חריימה, טעים? תאכל, ממי. נפלא, זה ענק. לא מניאק של מטוסים. יש לך יותר מזל שהוא לא הומו. ניסו, הצחקת אותי. לאן אתה הולך? מה, אני הולך, אני אוכל בחוץ כבר. טוב. ביי. ביי. הומו, אבל הוא לא אכל כלום היום. הלו, שמעון, מה העניינים? תגיד לי, איזה חלק אני צריכה להוציא מהמכונית בשביל שהיא לא תיסע? מה מנוע? איך אני אסחוב מנוע? לא הבנת אותי, אני מתכוונת, איזה חלק הכי קטן יעשה לי בלגן הכי גדול. שלום עולם, מה שלום כולם? טוב, שמעון, אני כבר אדבר איתך יותר מאוחר, בסדר? אם אתה מחפש את ההומו, הוא יצא. מי, רוני? למה, אתה מכיר עוד הומו שגר פה? אתה גם. לא, תדעי לך, חלילה לי, אני דווקא אוהב נשים. אני מאוד אוהב נשים. אני מאוד מאוד אוהב נשים. תדעי לך, אני מנשה שלך נימול, מה שלומך? את תוספת? חלקים יפים. גם המכונית הייתה יפה. הייתה, אני מבין. אולי אתה עובד במוסך? אלה יודעים הכי טוב לקלקל מכוניות. לא, אני עובד לי בדואר. רוצה בול? הופה, סחטן בדואר. וואלה, סוף סוף עבודה כמו שצריך. כן, עבודה טובה מאוד. וואלה. בדואר. תצאי לבקר. אתה גר לבד? כן, בינתיים, זאת אומרת. כן. בחור כמוך עוד לא תפסה אותך מישהי? עוד לא תפסה אותי מישהי, את רואה? גם אני שואל את עצמי את השאלה הזאת. את נשואה? מה קרה? מה אני אמרתי? תראי, אל תשימי לב אליי, תמיד אני שואל שאלות כאלה. אנשים גרושים אני שואל אם הם נשואים. נשואים אני שואל אם הם גרושים. ככה אני, כל רגע פגע. אל תיבהל כפרה. פשוט חבר שלי עזב אותי יום לפני החתונה. הכל היה לנו כבר, היה לנו אולם, שמלה, מוזמנים. לא משנה, אפילו כמה צ'קים קיבלנו. לא משנה, אבל לא משנה, כי כשאני אגמור איתו, הוא יראה בדיוק כמו כל החלקים האלה. אבל אני רואה שאת כועסת עליו. לא, זה מאהבה אני עושה את זה. לא משנה. תגידי, איך אמרת שקוראים לך? לא אמרתי. בכל אופן רציתי להגיד לך שאת יכולה להתגבר על הדברים האלה בלי בעיה. תדעי לך, את יכולה להאמין לי, יש לי הרבה ניסיון, אני מבין בעניינים האלה, וכדאי לך להקשיב לי מדי פעם. כן, כן, כן. וכדאי לך להקשיב לי מדי פעם. כן, כן, כן. מה, יש לך הרבה ניסיון באהבה? לא, באכזבה. צאי לבלות, צאי לקולנוע, בואי נצא נקרא את העיר. אני רק רוצה שתבוא מישהי, תקרא לו את הצורה, תקרא לו את הלב, תסחט לו את הנשמה, תזרוק אותו לקנטים כמו איזה סמרטוט רטוב. אהלן כפרה, ליאורה. הופה, עכשיו הכל קומפלט. הומו, שחקנית ופנינה רוזנבלום עם סלסול. מי זאת? אז זהו, תכירו. ליאורה, אמרת לי איך קוראים לך? לא אמרתי. זהו, שהיא לא אמרה לי, אני... לא חשוב, מנשה תשמע. כן. אתה חייב למסור לשירי. כן. שאני הולכת. אתה יושב? לא, למה צריך? למסיבה של בילי טולדו קסטוריאנו. השגתי הזמנה זוגית. וואו, נהדר. מי זה בילי? מנשה, בילי טולדו קסטוריאנו, בעלת רשת חנויות האופנה של בייב, יש לה סניפים בכל אירופה. היא עושה מסיבה וינאית, ואסים של שטראוס כל הערב. וואו, ואת מכירה אותה? לא, אתה מבין? טלי, בדודה שלי הדוגמנית, מכירה את שלי, אחות של פוקס. והיא מכירה אותה? לא, היא עוזרת במאי שלישית בהפקה של דורי. ואת מי דורי מכיר? מנשה, for heaven's sake! דורי הוא החבר של בילי, החבר! וואי, כמה מדברת זאת, עשתה לי כאב ראש. בילי, שמילי, קסטרויאנו, דוריאנו, חברים, בני דודי, for heaven's sake! כולם סיבה. אני לא מצפה ממך שתביני במסיבות כאלה. מה יש פה להבין? באים לקסטרויאנו, מביאים לעוגה, פיצוחים, אומרים לה אחלה מסיבה קסטרו, ונכנסים. פיצוחים! את לא תעברי אפילו את השוער. נשה. כן. כפרה, אתה בא למסיבה? תראי, בשביל להיכנס למסיבות כאלה צריך להכיר קצת. אז בסדר, נעים מאוד, קוראים לי אורלי. עכשיו אנחנו מכירים, אפשר ללכת? אם את סומכת על מנשה שישיג לך הזמנות, מצבך באמת גרוע. אם את תגיעי למסיבה הזאת, אני ארקוד אותך ולס. אז תתחילי לעשות חזרות, ממי. למה את לא נראית לי רקדנית משהו? רגע, לא משהו. תדעי לך, אורלי, ליאורה היא בדיוק הבחורה שאת מחפשת. היא מומחית בלשבור לבבות. זאתי? זאתי. למה? חלק? מה קרה? ניסו לא נשבר מכאלה, זה לא הטעם שלו. אין גבר שלא נשבר ממני. מי זה ניסו? ניסו זה חבר שלה, עזב אותה בשביל מכונית, גם כטיפוס. איזה מכונית? בן אפשר להבין אותו.
שוב אליי, קולי שוברת הדממה, תשמע, אהלן שירי. בואי, את חייבת לטעום, הכנתי קוסקוס, יצא לי 10, בואי תגנבי. לא, אני בדיאטה. דיאטה? וואלה, תאמיני לי, גם אני צריכה. 8 שנים עם ניסו, אני באמת נראית יותר גרוע מה-BMW שלו. איך ככה אני אלך למסיבה, תגידי? אני במקומך לא הייתי דואגת. יש לך יותר סיכוי לרדת מאשר להגיע למסיבה. תגידי, מה את אומרת? אולי אני אנסה את הקבוצה הזאת שלכם? איזה קבוצה? נו, זה מה שאמרת לי, של הדברנים האלה, איך קוראים להם? לא, ממש לא. אורלי זה לא בשבילך, הם כל הזמן מוחאים שם כפיים ומכריחים אותך להגיד קוראים לי אורלי ואני אכלנית כפייתית. שדמעות בשתי עיניי, ליבי זועק שוב אליי, ביי, אורלי. רוני ואין רוני, יאללה. אני מחכה לך המון זמן. אתה מחכה לי כמו שמישהו מחכה למישהו? לא כמו שמישהו מחכה להזמנות. הזמנות למה? אתה מכיר את שלי? איזה שלי? שלי, אחות של פוקס. מי זה פוקס? פוקס, אתה יודע, היא עובדת עם דורי. אתה מכיר אולי את דורי? איזה דורי? דורי, חבר של בילי טולדו קסטוריאנו. תשמע, אני רוצה הזמנות למסיבה שלה. אז אתה לא מכיר אף אחד, רוני. לא, אני מכיר רק את בילי. את בילי? זאת מהרשת עם הפופים? יואו, מאיפה אתה מכיר אותה? אני הצבתי אצלה משהו פעם. הופה, הוא ייצב את בילי טולדו קסטוריאנו. אם אין אני לי, בילי. טוב, אני רוצה להתחיל. אני שמחה לראות שכולם כאן איתנו. אני רוצה להתחיל. סליחה. שלום. אפשר להצטרף, נכון? סליחה, זו קבוצה סגורה כאן, אני מצטערת. אורלי, מה את עושה פה? שירי, את לא מעודדת קבלת חברים חדשים? היא לא... שבי בבקשה, מה שמך? טוב, קוראים לי אורלי, ואני אכלנית כפייתית. ובכן, שירי, השבוע נתחיל איתך. בבקשה. קוראים לי שירי ואני אכלנית כפייתית. מה? לא שמענו. קוראים לי שירי ואני אכלנית כפייתית. היי, שירי. היי, שירי. היי, שירלי. ובכן, שירי, איך היה השבוע? ירדת? ירדת? לא. אבל אני שמרתי בדיוק על כל מה שאת אמרת. אבל שירי, תהיי דוגרית. את שכחת אתמול בערב שאכלת עוגה וגם גלידה? עוגה ממש קטנה. אח, הידד, אורלי. קבוצה, יש לנו כאן דוגמה מצוינת לכנות ויושר שהם אבני היסוד בדרך להצלחה שלנו. עוגיה, פירור. שירי, אנחנו לא כועסים. יש לך את התמיכה המלאה של הקבוצה. קבוצה, הבה נתמוך בשירי. קבוצה, אנחנו אוהבים אנחנו אוהבים אותך, שירי. אורלי. עכשיו תורך, בבקשה. טוב, אז כמו שאמרתי, קוראים לי אורלי, ואני אכלנית כפייתית. אהלן. טוב, אני רוצה לספר לכם משהו. אני רוצה לספר לכם שחבר שלי עזב אותי אחרי 8 שנים. הוא היה מניאק של מכוניות והוא עזב אותי בגלל מכונית. הכל היה לנו כבר. היה לנו אולם, סמלה, מוזמנים, לא משנה. אפילו כמה צ'קים קיבלנו, לא משנה. אבל מה שאני רוצה להגיד, זה שהיום בבוקר אני תפסתי דיבור עם עצמי ואני אמרתי, אורלי, הגיע הזמן שתיקחי את עצמך בידיים. תפסיקי לפרק מכוניות ותתחילי לבנות את החיים שלך. ואני יודעת שבעזרת התמיכה שלכם פה, של הקבוצה שלנו, אני גם אגיע לזה. נהדרת! גם את! חברה שלי. שירי, תירגעי. אני בסך הכל ביקשתי ממך שתראי לי מה עשית בצבא, לא חמה בשטח בנוי. רוני, אם אתה היית חייל שלי, מה היית עובר אצלי? למה? אני הבנתי שדווקא היו אצלך כמה חיילים מועדפים. מה היא סיפרה לך? כלום. השם שלומי מזכיר לך משהו? היא נתנה לך פרטים? כמה פרטים? מספיק פרטים? איפה היא? תסלח לי, אצלנו לא נכנסים ככה בלי לדפוק, אה?
סתם, הוא צחק, יש לו הומור כזה. כולם נכנסים אלינו בלי לדפוק, נכון, רוני? תגידו לי, איפה היא? מי? אתם מכבים אותה ממני. מי? אתם מכבים אותה ממני. אני יודע שאתם מעלימים אותה ממני. זה, תראה, היא התכוונה להחזיר לך, באמת, היא אמרה לי שהיא מתכוונת להחזיר. ניסו, אל תעשה לה כלום. אורלי. אורלי, איפה את? תצאי, אורלי, אני לא אעשה לך כלום. אורלי, איפה את? יואו, ורד, אני לא מאמינה, ניסו פה, מה אני אעשה שאני אמור? אל תדאגי, אני אגן עלייך. אני אכנס עכשיו ואני אגיד לו שככה לא מדברים בבחורה, ואם הוא יגיד מילה אחת, אני אראה לו מי זה מנשה. שמע, אדוני סוד, לא, מה שלומך? מי הזבוב הזה, אה? ניסו, תעזוב אותו, בסדר, הוא חבר שלי, אל תיגע בו. אורלי כפרה, כמה חיפשתי אותך, אורלי. חיפשת אותי? אתה חיפשת את האוטו שלך. לא, נשמה, תעזבי את האוטו. תמעכי אותו, תפרקי אותו, לא אכפת לי, אורלי. אני שבוע שלם לא ישן בלעדייך, אורלי. תסלחי לי, בבקשה. תסלחי לו. אורלי, אני הבנתי שהחיים בלעדייך לא שווים כלום. תגידי לי שאת אוהבת אותי. תגידי לו. מה זה פה סרט? יאללה, תתפזרו. עכשיו הפסקה לפרסומות. יאללה, ברא. אורלי, אני עזבתי את האוטו. אני נוסע באוטובוס. תבואי, תחזרי. אני מוכן לעשות כל מה שתרצי. ניסו, אני לא חוזרת. טוב, בסדר. ניסו, מה קרה לך? לא מעניין אותך למה? ככה אתה מוותר לי בקלות? יש צ'אנס? לא, ניסו. סלמת. אבל אתה תשמע למה. כי אני הכנתי נאום ואני גם עבדתי עליו. ואני עזרתי לה. מנש, חליק. חליק. ואתה תשמע אותו מההתחלה ועד הסוף. ניסו, אם היית בא אליי לפני יומיים, הייתי חוזרת אליך על 4. אבל אני הבנתי שאני קודם כל צריכה להיות עצמי עם עצמי בשביל שאני אוכל להיות עצמי עם מישהו אחר. אתה הבנת את זה? יופי, זה משפט יפה. מנש, חליק. חליק. ואל תלחץ עליי, ניסו. כן, כמו שאומרים, don't call us, we call you. מה אמרת? שום דבר מיוחד, זה מה שאומרים לשירי. זה אני לא אוהב אותו, זה. וואלה, שיחקת אותה, אורלי. השתנית. אבל אני אחכה לך, אה? אימא'לה, מי זה? סחטן. אוהבת מכוניות? ליאורה, הוא לא בשבילך. גם בשבילך לא. מספרת לי? לא הייתי נוגע בו במקל. את תהיי עצמך עם עצמך. הוא שבור, מסכן, רואים עליו. יו, שכחתי לגמרי, מה עם ההזמנות למסיבה, רוני? אני שכחתי לצלצל, לא ביררתי. אתם מתכוונים אולי לאלה? איך השגת? השגתי. אז מה, ליאורה? עשית חזרות לבעל. אני חושבת שאני לא אוכל להגיע. מה קרה לך? צחקתי איתך נחנקה הזאת. ילדו לי ידידיי, טוב לי מותי. אז מה? סוף סוף נפטרנו מאורלי. אני לא כל כך בטוחה. מה זאת אומרת? שמעתי אותה אומרת למנשה שהיא תקפוץ אליו. את לא רצינית. אבל היא בסדר, אורלי. בטח שהיא בסדר, סוף סוף יש לנו מישהו שסותם לליאור את הפה. ודרך אגב, אנחנו עם כל המעמול והוואנטה בסביבה שכחנו את שיחת הנפש שלנו. אתה צודק. יומיים בלי שיחת נפש, אנחנו כנראה מכורים. אבל אולי נעשה את זה מחר. אבל אני חייב לדבר איתך לפני המסיבה. המסיבה. אל תזכיר לי, אני בטח הבחורה היחידה בכל העיר הזאת שלא הולכת למסיבה הזאת. לא נורא, אני אשאר לבד בבית, אני כבר רגילה. שירי, את מוכנה להקשיב לי רגע? אני לא מוכנה להקשיב, כי אני לא מצליח לי שום דבר, אני לא הצלחתי לרדת, אני לא אקבל את התפקיד של טוויגי, ואני אשאר לבד בבית. תגידי לי, את במקרה רוקדת ולס? מה? יש לי הזמנה זוגית למסיבה של
בילי. לא. מה, ואתה רוצה זאת אומרת, אין לך אף אחד אחר? לא, מה פתאום? וחוץ מזה, את רואה טוויגי אחר בסביבה? יו, רוני, אני... תודה. ודרך אגב, לפי השעון שלי, זה הזמן ללבוש את הכותונת הסגולה, לא? הזמן ללבוש את הכותונת הסגולה, לא? וואו. שירי, אולי נשאיר את זה להזדמנות אחרת? מה את אומרת? עכשיו את חייבת להגיד לי איך השגת כרטיסים למסיבה של בילי טולדו קסטרויאנו. בילי טולדו קסטרויאנו על כולה בתיה בדיחי. הבת של התופרת שכנה שלי. אני פגשתי אותה ברחוב, איזה קטעים העברנו. יאללה, תני קופלים.